אם אני מסתכלת עכשיו, למרות כל המאמורות שהיו בדרך והתחושות לפעמים הקשות של דרישות מאוד גבוהות מצד יאיר, אני יכולה לסכם ולומר שההשתתפות במאיץ תרמה לנו בצורה משמעותית לפיתוח המוצר, לגיבוש הקונספט של החברה, לגיבוש הקונספט של המוצר עצמו, ואחרי התקופה הזאת של המאיץ, אנחנו נמצאים במצב הרבה יותר טוב ממה שהיה כשהתחלנו, מגובשים ושמחים ועם מה שעשינו עד כה, ותודה רבה ליאיר ולגיל שליוו אותנו במשך כל התקופה הזאת ולא ויתרו לנו, ובזכות זה אנחנו נמצאים פה. אוקיי.